שלום לכם, תודה שאתם מצטרפים, משדר מיוחד של Contento Now TV, עם הצצה אל מאחורי הקלעים של תהליך יציאה לאור, עם סיפור מאוד מאוד מיוחד. שמואל זוהר ינאי נמצא איתנו כאן בסדרה של שיחות. שלום לך שמואל. שלום. וגם מצטרפת אלינו סבינה רפאל, שלום לך סבינה. שמואל, נתחיל קודם כל, תכף נציץ אל הסיפור הממגנט והמחשף של סבינה, עם הלפני ואחרי. מה שהאדם צריך לחוש דוגמת תחושת הלב, כדי לדעת, היי, אני מתקשר לאדם שמטפל בכלים שהם לא קונבנציונליים, בכל מיני אירועים, דרמות שקורות לי בחיים. שפשוט מאוד דברים לא הולכים בסדר, או בצורה רציונלית, בכל ההיבטים. לא רק בהיבט אחד. כשנחל זורם, החיים עצמם זורמים. יש דרמות, יש דברים שתוקעים אותך בדרך, אבל ברגע שהמכלול תקוע, משהו אומר, יש פה משהו מעל הטבע, משהו שהוא לא מסתדר. והאי סדר הזה במקסימום, בכל ההיבטים, אומר, צריך להסתכל על זה בצורה אחרת ולטפל בזה. מה זאת אומרת, יש סוג של קריסה רב-מערכתית. כן. תגיד לי, סבינה, ברגע שלפני שפנית לשמואל, אם היית ככה מסתכלת על ספר החיים שלך, מסתכלת על תוכן העניינים, מה היה ככה כתוב בתוך מהדורת הכותרות? מה היה חסר לך? מה יחזב אותך? מה כאב לך? אני רוצה להגיד לך, זה לא שאתה מרגיש מה חסר לך. זה לא שאתה מרגיש שהיית צריך לעשות משהו ואתה עוד לא הספקת. אתה לא מרגיש כלום. אתה לא מרגיש שאתה עצמך. כי אתה לא מרגיש חלומות, אתה לא מרגיש מה אתה רוצה לעשות מחר בבוקר, אתה לא מרגיש שיש לך מה לעשות בעוד חודש, אין לך תכנון לטווח ארוך יותר. כאילו אתה אומר, טוב, אני מתעורר, אני הולך לישון, פה זה נגמר. זאת אומרת, את אומרת, ההרגשה שלך הייתה שמה שאין עתיד? כן, שאין שם כלום, כאילו. זוגיות? אני קמה הולך לישון וזה נגמר, לא היה. לא הייתה. אהבה? לא הייתה, זה בדיוק נגמר בשלב לפני שהכרתי את שמואל. פרנסה? אין עבודה, לא עבדתי. כסף בבנק? כלום, פשוט כלום. חלום? לא. הגעתי למצב שפשוט לא היה לי כלום בראש. ואז איך את מגיעה לשמואל? איך נוצר החיבור הזה? נכנסת הרשתות החברתיות? לאן? מה קורה? נכנסתי בפייסבוק וראיתי את הפרסום שלו. של שמואל זוהר ינאי. נכון. ואמרתי, טוב, מה יש לי להפסיד? כבר הפסדתי הכל ואין לי כלום, אין לי מה להילחם, כאילו, לא בשביל מה, לא על מה, וטוב, ננסה. זה היה בשלב שאמא שלי הייתה בבית חולים. שאז אמרתי, טוב, אם לא לעצמי, אז לפחות למשפחה שלי או למה שכן אפשר. ואז בערוץ ביניכם, מה המשפט הראשון, אם את זוכרת, או הפנייה הראשונה, או התדר הראשון שאת שולחת, בקליק הראשון? אני חושבת שמעבר להיי, זה את המצוקה. ישר. אתה לא במצב של לחשוב ולתכנן את זה, זה פשוט יוצא. ואתה מקבל את המסר הזה בפייסבוק, שהוא מאוד פעיל, יש שם המון המון סיפורים והצלחות ותובנות. ומה אתה מרגיש מהצד השני שמקבל את המסר? הרגשתי שיש פה נערה עם פוטנציאל ואנרגיה ממש מיוחדת, אבל שהיא פשוט מאוד צועקת הצילו, משהו עובר על כל המשפחה שלי, בכל ההיבטים, ותעזור לי, תן לי יד, באיזושהי דרך, לא בדרך הזאת, או שהיא התחננה, כי היא אישה באיזשהו מקום עם עמוד שדרה ועוצמתית, אבל אתה מרגיש את המצוקה. ואני ממש, זאת אומרת, להיום שאני מסתכל, אני זיהיתי אותה במקסימום מאז. זאת אומרת, אם אנחנו רואים את הלפני ואחרי, זאת אומרת, את האחרי אנחנו רואים אותך פה בתוך האולפן, אבל גם אם הצוות כאן בתוך האולפנים רואים את הלפני ואחרי שלך, זה בעצם איזשהו סוג של מהפך שקרה בזכות האינטראקציה, וזה יהיה נכון להשתמש במילים הסרת כישוף, זה יהיה... היה שם גם את זה, אז אתה יכול להשתמש בזה. ואיך את הרגשת את ההסרה? זה כל כך מהר התחיל לעבוד, שאפילו לא הספקתי להבין ולקשר שזה זה. הדברים התחילו להסתדר, שזה משהו שלא קרה אף פעם, בטח לא תקופה ארוכה לפני שהתחלתי את התהליך עם שמואל. הדברים התחילו לרוץ, ואז גם הרגשה הפנימית, אתה מתחיל להרגיש
אין את המועקה. אתה אומר, טוב, היום אני אעשה את זה, מחר אני אעשה את זה. אתה מתחיל לתכנן דברים, אתה מתחיל לחשוב קדימה. זוגיות? נוצרה מאוד מהר. אנחנו עכשיו 7 שנים בזוגיות כמעט. צוחקת אליי. 7 שנים? וואו. דברים עבדו נורא מהר, זה מה ועשייה ופרנסה? התחלנו לשלב שלב, כן, וזה עובד יופי. ואת היום מאפרת בינלאומית ועושה אפקטים מיוחדים בהפקות של סרטים, ויש בו שלל תמונות מדהימות שאנחנו תוך כדי זה שאת מתארת רואים. הדמויות האלה, מאיפה הן לקוחות? דמויות שהן היו בראש שלי. מה זאת אומרת? זאת אומרת שכשאתה נמצא במצב של חוסר אונים וחור שחור בראש, אז רצים דמויות. כל אחד רץ לו איזשהו סיפור בראש, וזה הסיפורים שרצו אצלי בראש. ושמואל, מה, זה סוג של שדים? כן. הם באמת ככה נראים? אנחנו יוצרים, זאת אומרת, יש שדים שנוצרים כתוצאה מתודעה, מהדמיונות שלנו, מהדברים שאנחנו יוצרים בקרמה השכלית אנרגטית שלנו, ויש שדים שהם פיזיים, שהם נראים, זאת אומרת, ככה, במימד הרוח, כן, שנוצרו על ידי אחרים, או על ידי אנרגיות שליליות. ומה עשית? זה לא סתם שאתה רואה את זה בסרטים, זה יוצא מתודעה של הרבה מאוד אנשים, הרבה מאוד מפיקים, מאיפה זה בא? מי זאת המחשבה הזאת שמנהלת את היצירה הזאת, שמוציאה את זה אצל כל מיני מפיקים ענקיים? לגמרי. הוליווד מלאה בסרטים שהדמויות האלה הם חלק מהמחולל ומגיעים למחנה משותף של מיליונים. עכשיו, כשאני רואה את העבודות שלה, יש מצבים שהיא מעלה תמונה בפייסבוק, ואני זוכר מתי שעשיתי את ההסרה, וראיתי דברים במהלך האנרגטי הזה, ואני כזה, אופס, כאילו אני נתקל איתו עוד פעם. וזה, אני יושב בבית, לבד עם עצמי, כזה, בשוק, בטראומה. אבל הפעם, סבינה מנהלת את זה. כן, הפעם זאת אומרת, הפעם, את שולטת. היא נותנת לזה ביטוי מהידיים שלה, היא מוציאה את זה, מהתת הכרה, זה עבר דרך הידיים שלה, והיא אמנית, היא יוצרת, היא ציירת, היא... פסלית. פסלית, ואתה רואה איזה ביטוי, היא נותנת את זה לדמויות שהיא יוצרת, ואתה אומר, וואו. וכשאת שומעת ורואה את התהליך שאת עדה לו בעזרת שמואל זוהר ינאי, משהו שהיית רוצה לומר לו? אני חושבת שאם לא הייתי מכירה אותו בשלב ההוא של החיים שלי, אני לא חושבת שזה היה נמשך עוד הרבה זמן. מה זאת אומרת? כי זה דברים שאתה... אי אפשר לעצור. את יכולה להוריד את הידיים. שנייה. אנחנו איתך. אני שמחה שזה מאחוריי. לגמרי. מעט פעמים אנשים אומרים תודה עם כל כך מעט מילים, עם כל כך הרבה רגש, כמו שאת אמרת עכשיו לשמואל. אני מנסה להגיד לו בכל פעם שאני אדבר איתי איתו, אבל זה לא עובר. זה עבר אחרי כן, מילים. הכל טוב זה. ברור שהכל טוב. עברתי. עכשיו לגמרי זה בשליטה שלי. שמואל ערני, הוא איתי, הוא אמר שהוא לא עוזב אותי. אני רגועה. יש לנו סיפור שמתגלגל גלגולים שלמים. הזיהוי שלי, כשדיברתי איתה דאז, היה טוטלי. הסברתי לה את זה כמה פעמים במילים שאני יודע לצייר את זה מבחינת מילים, והיא מציירת את זה מבחינת הידיים שלה. ואנחנו נפגשים שוב בגלגול הזה, ולדעתי אנחנו נמשיך כמשפחה רוחנית גם בגלגול הבא והגלגולים הבאים. שמואל זוהר ינאי, סבינה רפאל. מאוד מאוד היה מרגש. תודה. לראות אתכם ככה ביחד, מה שנקרא שנים אחרי הסרת האנרגיה הזאת. אם גם אתם מרגישים שמשהו שם אחור באוויר, רב מימדי, קורה ושיש חוויית תקיעות, שמואל זוהר ינאי,
ישמח להקשיב ולעשות את הדבר המיוחד הזה שאתם ראיתם שקורה. אז הרבה מאוד תודה לכם שהצטרפתם לאולפן שלנו. תודה.